הגענו לזמן חג הפסח, חג שבו עם ישראל נגאלו ממצרים. יש של קמחא דפסחא, שזה דבר גדול, דבר מרבבה, איש את אחיו יעזורו. בזמן הזה שעם ישראל באמת נמצאים במצוקה גדולה, וכולם יודעים, כולם שומעים, ברוך השם עם ישראל, השתבח הבורא. מצוקה גדולה מאוד, מצוקה גדולה מאוד. שומעים את זה, רואים את האנשים, אבל לא עניין, לא אלמן ישראל. השם שולח את הנותן, השם שולח גם את המקבל. זה שעושה בסתר, דהיינו נותן לאיזה מקום מסוים, והמקום נותן לעני, גדול העושה מתן בסתר, גדול ממשה רבנו. צדקה זה דבר גדול מאוד. אבל מה נעשה? עם ישראל היום בצער גדול, איש את אחיו יעזרו כל אחד ואחד, ממש כולם ככולם בחבות השלמה, אז ודאי שזה ייתן אור וייתן בעזרת השם גאולה לכל עם ישראל. הקדוש ברוך הוא ישיב את החטופים בזכות זה, קרוב ממש את חיילינו היקרים, ילכו לשלום וישובו לשלום בעזרת השם יתברך. וכל השוטרים, כל העוסקים במלאכה, שלוחי ציבור הקדוש ברוך הוא יזכה אותם בריאות איתנה ונורא מעליה.